לצלם יא ביצה. אוי. התחלתי לצלם. אוי. אוקיי. אוקיי, אתה מצלם. אוקיי, אז חברים, כאן מיסטרי גיימס וסופר בייקון, אז החלטנו לעשות סרטון ואני ממשיך את מה שעשיתי כבר. אני ממשיך את החמוד. ראי קוזוק. אוקיי, בוא נמשיך. לא. אוקיי. אוקיי, רגע. למה אני בטיפוגס? אוקיי, גם הפרשת. אוקיי. הנה. אקספט. אקספטיקה. אוקיי, איפה אתה? הנה אתה. אני אעוף אליך. עם המהירות שיש לי. אתה נכון עם המהירות שאין לי. למה אני פונה? אוקיי. לא לרוץ. יו, רגע, מה זה? שכחתי כבר. Unbearded Rage. וואו, איזה... רד אליי. לא. רגע, אוקיי. מה הולך? תשאר ככה. אוקיי. למה שאתה עושה את הדבר הזה? לא, תשחרר אותי. למה אני מוריד? לא, אל תהרוג אותי. אוקיי. אל תקע אותי! אני חוסך אנרגיה, בוא. מה חוסך? אוקיי. תתחיל לרוץ, בוא נראה אם אתה חווה. לא, אני חוסך אנרגיה. אל תעשה את זה, אני אשמח שלא תעשה את זה. אבל אתה לא סמכי אותך. יש לי מאחורה שם. יש איזה משהו גדול. קריצ'ר ממש חזק זה. ויש לי הרגשה שהוא עושה. גם הוא איתנו? אוקיי. אז אולי תעשה פאק ותזמין אותם? רגע, חבר'ה, זוכרים את החוקים? אני לא זה שיצרתי את הפאק. הוא זה שיצר את הפאק. אני אמרתי שאסור לי ליצור את הפאק ולהזמין אחרים. הוא יצר את הפאק והזמין אותי, אוקיי? אז זה לא נוגד את החוקים. הוא בפאק אחר. אוקיי. בעיה. אתה הבעיה. שקט ביצה. אתה. אוקיי. טעות. רוצה לראות אותי? אוקיי. לא! אל תגע אותי, בבקשה ממך. בוא נעשה את זה פרנדלי, אוקיי? בוא נעשה את זה פרנדלי, אוקיי? אפשר לעשות את זה בדרך שהיא לא נועם, אפשר לעשות את זה בדרך נועם. לא יודע, אתה יכול להסתכל בצ'אט. לא. אני אראה למקום שאתה לא יכול לעלות עליו בכלל. פעם קודמת ששיחקנו היה הסדריין בכל הסרטון. אז בוא נקווה שהפעם לא יהיה. או היטווייב, כי אני לא אוהב היטווייב. הדיזסטר איבנט הזה, לא אוהב אותו. אני במקומות גבוהים כי אני מפחד מכל דבר. הקריצ'ר הזה הוא לא ספישיז. הורגים אותי, אני צריך לשלם כדי להחיות אותו. אלא אם כן. כן, הבאתי לסופר בייקון, עשינו טרייד, הבאתי לו קורת'וס ספישיז, אז הוא הביא לי... הוא נכנס לי לפאק, הוא נכנס לפאק. יופי! זה כזה מצחיק שאתה ככה מחזיק אותו. אתה כזה... זה כזה מצחיק. אני יותר גדול ממך או ממנו. יש את הקריצ'ר הזה, אני חושב. אני לא צריך כל כך אוכל, אבל אתה יודע, אם כבר יש אוכל פה, אז אני אלך. אני לא יכול עם זה שככה נראה שאוכל. שכן, עכשיו יוכל. יש לי אפצ'י. אצ'ו! אוקיי. בוא נתעלם ממה שקרה עכשיו. היום אנחנו מעלים אותו לגיל 66, שהוא יהיה גדול וחזק. וככה אני גם יכול להוריד קורת'וס. כרגע אני לא מוריד כל כך הרבה, במיוחד לא... לווקס. כן, אבל אתה לא יכול להיכנס למים. זה נכון, יש לי מוגבליות. אני ויוסי יכולים... רגע, אני רוצה סתם לעשות איזה דייב לתוך המים. סתם לעשות דייב לתוך המים. אנחנו נשארנו לשחק גרב ונשקט. אוקיי. אני חושבת שאני מוותר על הרעיון הזה. למה הורדת לו כל כך קצת? למה הורדת לו כל כך קצת?
אני חייב לעשות... אני אעשה בינתיים איזה קווסט קטנצ'יק. איך אני אוהב מתחת למים? אלזה ואנה, חבר'ה. מה קשור? גם אמרתי אלזה ואנה. כן, מה קשור? מתחת למים 3. שבור את הכרך 38. יואו. חבר'ה, זה open water. אני וחבר ביוסי הולכים לאופן water. לאופן וואר? מה זה האופן וואר? המים הפתוחים. אוקיי, אז הבעיה שלי, אני מניח. קוראים למשחק קריצ'רס אוף סנוריה. אני חושב שכולם יודעים את זה. אני חושב שאני מציין את זה בכל סרטון שאני עושה על קריצ'רס אוף סנוריה. ואם יש לכם שאלות, אתם יכולים לשאול את יוסי בתגובות. יכול להיות שאם נלמד נעשה, יכול להיות שאם תכתבו באמת שאלות אז נעשה Q&A. אני נופל לקרקעית של אבא שלי. פעם חשבתי ש-Q&A זה משהו שאולי, לא יודע, משהו שקשור ל-ASMR, מסתבר שלא. מסתבר שהייתי תמים וקטן. איך אני נראה אני שובר את הרצפה, אני חושב. מישן קומפליט. טוב, אני ויוסי הולכים לאזור אחר בעולם. אני אנסה לתפוס אתכם. יואו, זה כל כך כיף לעשות... אני צפיתי היום באחד מהיוטיוברים האהובים עליי. וצפיתי בלייב הראשון שלו. ואני עכשיו גם ממש רוצה לעשות לייב. ואני לא יודע שמישהו הסביר לי. אל תקע אותי בבקשה. תפסיק עם זה. למה אתה קאי? לא יודע, ככה יצרו את הקריצ'ר הזה, אוקיי? תפסיק להכות אותי, זה מאוד מציק. קאט? כן, כי זה מגניב. אז לאן? רגע, לאן? בוא נבחר במפה לאן. לאן? יש פה מישהו. תרגו את יוסי. לא, למה אתה כל כך אלים? לא, יש פה מישהו. הוא אלים גם? אוקיי, לאן נעשה קאט? פשוט נעשה קאט ואז נחשוב, אוקיי? 3 שעה. ביי. אסף. יש סיכוי שאנחנו עושים את הסרטון מחדש? למה? את שלי לפחות. למה? אתה זוכר שעצרנו? לא המשכתי את הסרטון. רגע, כל הזמן הזה עצרת? כל הפעמים שקראתי לך אסף עצרת? לא? אז תצטרך אתה לחתוך את זה בעריכה. כי אני לא צילמתי. אני אסלם את זה מחדש. עשיתי הקלטה ואני וסופר בייקון עשינו סתם קאט ואני לא המשכתי. אז כל מה שעברתי לא ראיתם. אני כבר גיל 62, אני מצטער. ממש מצטער. לא. כל מה שאמרתי, כל מה שעברנו ביחד. אני בורח. כל מה שאני, יוסי וסופר בייקון, עברנו יחד. אחרי הסרטון עוד מעט חצי שעה. שלך? כן, בוא. אני מפסיק לצלם. אז תפסיק לצלם, אני ממשיך. אוקיי, אז אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב ולהרוג אותי. לי כמובן, תעשו, לי. מה? לא, מה? אז... סימה, אז תמשיך את הסרטון, אז אתה ממשיך את זה. לא. אתה יודע שעשיתי עכשיו, שסיימתי את הסרטון. רציתי לעשות את זה בצורה מצחיקה. יוסי עדיין נלחם שם עם יוסי השני. אני לא מאמין שאני לא צילמתי את כל זה. טוב, אז סופר בייקון המשיך איתי. שלמה. אז סופר בייקון, תחתוך את כל הפעמים שקראתי לך בשם האמיתי שלך. יש לי שם? הם עדיין לא יודעים שיש לך שם, אבל לך יש שם. אתה צריך לדעת את זה. יש לי שם. כן. שלמה בדרך, יש לו. אתה עוד פעם עשית לי גרב. כן, סליחה גם פעם אחת. לא שמתי לב להודעה שהייתה לי למעלה. הנה. שלמה גרב. שלמה ברח. אני אעשה לך גרב. יש לך גרב? כן. נשארים לי כדי שתעשה לי גרב. לא, אתה צודק, אין לי גרב.
נו כבר, מה כל הקטע של הסרטון אם אני לא מגיע כבר לדולט? כן, אני חייב לעשות פרנד לשלמה. אז גם אני אעשה פרנד לשלמה, שיעשה לי פרנד. אני גם צריך לעשות פרנד לשלמה. איפה שלמה? שלמה פרנדלי? שלמה. זה לא שלמה. שלמה פרנדלי. זה שלמה? כן, זה שלמה. זה שלמה. Let's go. שלמה. פרנדלי. אני כבר עשיתי פרנד לשלמה. יואו, הסרטון הזה היה כל כך חסר משמעות. יותר חסר משמעות. יואו, כל מה שעשיתי עכשיו. סטוב, אני אחבר את זה עם הקטע. יש! יש! אני אדולט! ייי! עכשיו, אני ממשיך את הסרטון כי אני עשיתי כל כך. אז אני סתם עכשיו אשיג קילים. רגע, יש לי ברeth? יש לי סמלי ברeth? למה אין לי סמלי ברeth? טוב, הלכתי להוריד קצת דברים. יואו, סופר בייקון. תקשיב, תפעיל סרטון, תעשה עוד סרטון. נשאל אותך. ובוא נוריד קריצ'רים. לא בא לי. סוף סוף. אתה שמן מדי. די כבר. נשאל. אני לא מוריד לך כל כך הרבה חיים. כי אתה לא שייך אליי. אולי תעזוב אותי? אולי תעזוב אותי? תגיד, אתה רוצה שאני אוריד אותך? מה, אני לא קולט. אתה רוצה שאני אוריד אותך? ככה אתה רוצה? לא. אתה לא תיזהר ממני. אני רעב. בעיה שלך. אם הדבורה הזאת הולכת להציק לי, דבורה. אין לך להוריד את ההורים, את השכנים, את המורה. יואו! אתם ראיתם את זה? למה אתה הורג כל הזמן כל דבר שקשור לכל בן אדם שיש? כי הם מציקים לי. אני רעב. בעיה שלך. המרום גליה. אני לא קולט. למה אני לא חזק כמו שאני אמור להיות? למה אתה חלש כמו שאתה אמור להיות? טוב, אני מרגיש שאני צריך לעשות לו טרייד. אז אני מניח שאני אחבר את הקטעים. היה לי פעם את הקייג'ו הזה, אני קורא לו קייג'ו כי זה פאקינג קייג'ו. כן, זה אחרי קייג'ו. אז אני חושב שאני אחבר את הקטע... אני אחבר את הקטע הזה. כאילו, את הקטע הזה ואת הקטע הקודם. ביחד כדי שזה יהיה סרטון יותר ארוך, ואני מניח שאני אגיד, תעשו סאב, תעשו לייק, שתוק, תעשו סאב, תעשו לייק, תעשו. אני אראה אתכם בסרטון הבא. אני לא אומר לעשות לו עוד סרטון, הוא נורא, הקריצ'ר הזה נורא, אל תקנו אותו. זה... אבל כן, תקנו והקס. והקס, כן, לא, כן, אותו, כן. אתה יכול לרשום את השם של הקריצ'ר הזה, לתגובות או משהו? לא, זה יותר מדי מסובך בשבילי. אז אני אגיד לכם איך מעיטים את זה. VAH. ביי.